אפשר לעזור לך? את מאיה סילנס. תואר באומנות מאוניברסיטת קולומביה. אני בטוחה שאתגרי יהיה מאוד מרוצה. הוא אוהב בנות משכילות כמוך. תוכלי לחכות לו בפנים? יפהפייה. פשוט יפהפייה. היא שותקת. תחשבי על זה. כל יום אנשים באים, מסתכלים, והיא, היא שותקת. אני חושב שתהיי תוספת חשובה לגלריה שלנו. את מתחילה ביום שני. מאיה? איך אתה כל פעם שומע אותי? יש לך צעדים של ממותה. הבאתי לנו אבוקדו. קניתי גם לחם לבן. את יודעת שאני שונא אבוקדו. כל פעם אתה אומר שאתה שונא אבוקדו ואז אוכל גם את שלי. קבלת לעבודה? כן. אני שמה לך גם קצת מלח, והבאתי גם עגבניות, קצת מלפפונים ופלפל. אתה אוהב פלפל? אמרת לי שאתה אוהב פלפל. אני יודעת שאמרת. אני זוכרת. אוי, אני לא מאמינה, שכחתי להכניס את הסכין לתיק. אולי תשים איזה תחנה נורמלית ברדיו הזה שלך? אני לא מבינה איך אשתך עוד לא שברה אותו. מזמן הייתי זרוקת אותו מהחלון. הייתי קנה לעצמך איזה אייפוד או משהו, יותר רעיון. אתה יודע מה עושים כל המוזיקה. די אוהבת את שירה פלט שם. כאילו, גם עדכין זה אווירה.
יכול להיות נחמד, אתה יכול לכל סוגיה. כל הרחוקה היא מזה, היא מיד, פחד המיר, מיד ענקים, למה?